אין שם עבירה, וזו ההזדמנות של מנור חסן, והכדור בפנים. אחת אחת, ארבייטמן גובר שם במאבק על איתן עזריה, משאיר את הכדור למנור חסן, והוא לא טועה מול סגי שטראוס ועושה שוויון. שוב חיימוביץ' וקייסי ודורישיץ' ויחיאל עולים למעלה, וגם יבוריאן וארבייטמן שם, וזו ההזדמנות של יוקרן, והכדור הולך פנימה. שוויון 2, איתן עזריה לא מצליח לעצור את הכדור הזה של יוקן. שבחון, זו ההזדמנות של יוקן, עובר את שטראוס, והכדור בפנים. ישר 3-2 להפועל פתח תקווה, ועכשיו זה 100% יוקן. פנישתי מסמן לשיטרית שהכדור עבר את הקו.